שלום, תודה שחזרתם אליי. בשיעור הזה נכיר מושג חדש, דמיון מטריצות. תחילה ניזכר בתיאוריה, נראה קצת מוטיבציה, ואז נגדיר את המושג החדש. בואו נתחיל. אז הנה התיאוריה שלנו, יש לנו v מרחב וקטורי מעל שדה f, יש לי t מ-v ל-v אופרטור לינארי, ויש לי שני בסיסים, b ו-s של v. אז, מטריצת המעבר p מ-b ל-s היא הפיכה וההופכית ה p מינוס 1 עם מטריצת המעבר בכיוון ההפוך. כל מטריצה הפיכה היא מטריצת מעבר מבסיס b נתון לבסיס s שאותו אפשר למצוא. לכל וקטור במרחב מטריצת המעבר מ-b ל-s מעבירה את הקורדינטות הפוך מ-s ל-b. לכל אופרטור ליניארי t מ-v ל-v מתקיים שהמייצגת לפי b קורדינטות, כפול קורדינטות לפי b נותן תמונה לפי b, קורדינטות כמובן. ואם יש לנו p מטריצת מעבר מ-b ל-s אז מטריצת המייצגת את t לפי הבסיס s שווה ל-p מינוס 1 t -B p כלומר, אם נתונה לי מטריצה מייצגת לפי בסיס מסוים, ואני מעוניינת במטריצה מייצגת לפי בסיס אחר s, אז איך מחשבים אותה? פשוט כופלים את שלושת המטריצות בסדר הזה, p מינוס 1 t -B p מי זאת p? מטריצת המעבר מ-b ל-s. זוכרים? כלל השרשרת. רוצים t לפי s, מתחילים ב-s, מסיימים ב-s, ומקבלים את t לפי s. מה אנחנו נעשה? אנחנו נרצה בשיעור הזה להתעמק בקשר שכתוב לנו פה. TS שווה לפי מינוס 1TBP. תחשבו על זה רגע. T לפי S, T לפי B אלו מטריצות ריבועיות. בואו ניתן להם שם סתמי. מה כתוב כאן? כתוב כאן ש-C שווה לפי מינוס 1AP. זה הקשר שאותו אנחנו רוצים לחקור. ולפני זה, טיפה מוטיבציה. אז הנה. יש לנו t אופרטור לינארי ויש לנו שני בסיסים e ו-S של v ואנחנו יודעים שמתקיים הקשר שהמטריצה המייצגת את t לפי s שווה לאיזושהי מטריצה p מינוס 1 כפול t e כפול p. מי זאת המטריצה p? היא לא סתם אחת. זו מטריצת המעבר מהבסיס e לבסיס s. אבל שתי מטריצות מייצגות מקיימות את הקשר הזה. בואו, למעשה אלו מטריצות ריבועיות שאפשר לתת להן פשוט שם. בואו נסמן. t לפי e זה יהיה a, t לפי s יהיה b, אז מה כתוב כאן במונחי a ו-B? כתוב כאן שבעצם b שווה ל-P מינוס 1 AB. כלומר, שתי מטריצות מייצגות לאותו אופרטור, לפי בסיסים שונים, מקיימות קשר מהצורה. האחת שווה לפי מינוס אחד AP, כאשר P היא איזושהי מטריצה הפיכה, שהיא לא הגיעה משום מקום, היא פשוט מטריצת מעבר. Mm -hmm. אם כך, כל המטריצות המייצגות את אותו אופרטור לינארי, מקיימות קשר מאוד מסוים. מייצגת, מייצגת, מעבר, פי מינוס אחד AP. לכן, אם אנחנו ניקח את הקשר הזה וניתן לו שם, ונחקור את התכונות שלו. בעצם אנחנו חוקרים תכונות של מטריצות מייצגות לאותו אופרטור T לפי בסיסים שונים. לחקור את הקשר הזה בעצם עוזר לנו לחקור תכונות של מטריצות מייצגות. וזה מה שמעניין אותנו. הנה מייצגת אחת, הנה עוד מייצגת. מה הקשר? מה מאפיין אותנו? אהה, בשביל זה צריך לחקור את הקשר הזה, ולכן ניתן לו שם ונתאבק בו. אז הנה ההגדרה. הקשר הזה הוא בין מטריצות ריבועיות, לכן ניקח את A להיות מטריצה ריבועית מסדר N על N. המטריצה B מאותו סדר, מעל אותו שדה, נקראת דומה ל-A, דומה למטריצה A. אם קיימת מטריצה הפיכה P, כך ש-B שווה P מינוס 1 AP. b דומה ל-a, אם אפשר איכשהו למצוא מטריצה הפיכה p, כך שכשאני אכפול את המטריצות בסדר הזה, p מינוס 1 a,p, אני אקבל את המטריצה b. וואו, בואו נראה דוגמה. אני רוצה למצוא מטריצה b שדומה ל-a, כאשר מי זאת a? איזושהי מטריצה ריבועית. נניח 2, 3, 7 מינוס 2. אה, מציעים לי פה, מה הבעיה? קחי פשוט את b להיות המטריצה a, תכתבי כאן a, ואז מי תהיה p? אם אני רוצה p-1 ap שווה a, אני אוכל לבחור p הפיכה להיות שווה ל-i. ואכן, אם נבחר את p להיות i, שהיא הפיכה, נקבל i-1 AI באמת שווה ל-a. ולכן, מה זה אומר לנו? נכון, שכל מטריצה ריבועית בעצם דומה לעצמה. מצאנו לפחות אחת שדומה ל-a, a עצמה. בואו ננסה למצוא עוד אחת. נבחר פשוט מטריצה הפיכה כלשהי, לא משנה איזה, למשל, מה בחרתי? 1, 2, 3, 4. זו המטריצה ההפיכה שלי. איך אני יודעת שהיא הפיכה? יש הרבה מאוד דרכים. הדטרמיננטה מינוס 2 שונה מ-0, שורות בלתי תלויות לינארית, שתי שורות, מאוד קל לראות שהן לא פרופורציונליות, פי הפיכה. עכשיו נחשב פי מינוס 1. גם זה לא בעיה, במטריצות 2 על 2 זה ממש פשוט. זוכרים? 1 חלקי הדטרמיננטה, 1 חלקי מינוס 2, מחליפים בסדר בין איברי האלכסון, מחליפים סימן באיברים מחוץ לאלכסון. לכן זה 1 חלקי מינוס 2, 4 מינוס 2, מינוס 3, 1. מצאנו p מינוס 1, זהו. עכשיו אתם רוצים b שדומה ל-a, פשוט תכפלו p מינוס 1, a p, ותקבלו את ה-b המתאימה. הנה. p-1 ap שווה, p-1 זה מינוס חצי, 4 מינוס 2, מינוס 3, 1, אחר כך כופלים ב-a2, 3, 7, מינוס 2, אחרי זה כופלים ב-1, 2, 3, 4, שזו המטריצה p שבחרתי, ומבצעים את הכפל. נכפול קודם את שתי הימניות, נקבל את מה שכתוב כאן, אני לא אקריא את זה, עכשיו נכפול. את שתי המטריצות הנותרות, נקבל מינוס חצי כפול 42, 52, מינוס 32, מינוס 42, ולבסוף נכפול הכל במינוס חצי, ונקבל מינוס 21, מינוס 26, 16, 21. מצאנו b שדומה ל-a. אה, אתה אומר שאתה לא רואה שום דבר דומה. הנה a, 2, 3, 7, מינוס 2, והנה b שדומה לה. מינוס 21, מינוס 26, 16, 21. באמת, לכאורה, לא רואים פה שום דבר דומה. חוץ מזה ששתיהן מסדר, שתיים על שתיים. אבל, מסתבר שלמטריצה שלמת... B, שדומה למטריצה A, ולמטריצה A, יש הרבה תכונות דומות. הן דומות, לא חיצוני, באופי, בתכונות שלהן. ככה הן דומות. אה, אתה אומר שיש הרבה מטריצות הפיכות. נכון. אם יש הרבה מטריצות הפיכות, מה זה אומר לנו? זה בדיוק אומר שיש הרבה מטריצות שדומות למטריצה A. אנחנו ראינו פה שתיים, את A עצמה ואת ה-B שחישבנו כאן. כמה עוד אפשר למצוא? המון כאלה. למה המון? כל מטריצה הפיכה שתיקחו פה ותחשבו P-1 AP, תקבלו B חדשה שדומה ל-A. בואו נראה עוד אחת כזו. נמצא מטריצה C, כי נמצא מישהו אחר, שגם היא דומה ל-A. מי זאת A? 2, 3, 7, מינוס 2, אותה A שהיה לנו קודם. אז מה נעשה? נבחר מטריצה הפיכה אחרת, לא משנה איזה. למשל, Q ששווה ל-4, מינוס 1, מינוס 3, 1. סתם בחרתי אחת. טוב, לא באמת סתם בחרתי אחת. בחרתי אחת כזאת שהדטרמיננטה שלה היא 1, 4 פחות 3 נותן לי 1. למה בחרתי 1? כדי שכשאני אחשבת Q-1, מינוס 1 אחד חלקי הדטרמיננטה לא נצטרך לכתוב, יהיה לנו קצת פחות חישובים לבצע. ולכן Q-1, מינוס משנים סדר איברי אלכסון, יהיה לנו 1, 4, והופכים את הסימנים של האיברים מחוץ לאלכסון, 1, 3, מצאנו Q-1, מינוס זהו. עכשיו אתם רוצים מטריצה C? כל מה שצריך זה לכפול בסדר הנכון. C שווה ל-Q-1, מינוס AQ. נציב את המטריצות. הנה q מינוס 1, הנה a, הנה q, שוב נכפול את שתי הימניות, לא משנה מה קודם, ונכפול את השתיים הנותרות, והנה מצאנו עוד אחת שדומה ל-a. חיצונית, לא ממש דומה, היא רק 2 על 2. באופי, בתכונות, היא תהיה מאוד דומה. ומה זה דומה? על זה אנחנו נדבר בהמשך, לא לדאוג. 33 מינוס 8, 133 מינוס 33, דומה למטרית ה-2, 3, 7 מינוס 2. נראה מאוד בוזר. אז יש לנו עכשיו שתי מטריצות לדוגמה שדומות ל-A, בואו נכתוב אותן פה. הנה A והנה B שדומה לה, והנה C שגם דומה ל-A. עולות כאן כמה שאלות מעניינות. האם גם B דומה ל-A? אני יודעת, מצאתי P כך ש-B דומה ל-A. A דומה ל-B? האם B דומה ל-C? האם גם שתי אלה דומות? מעניין. בדברים האלה אנחנו נדבר בשיעורים הקרובים. אבל בינתיים בואו נחשוב רגע על עוד שאלה מאתגרת. שימו לב, אני רוצה לדעת האם A דומה למטריצה 5, 0, 0 מינוס 5. הפעם אני צריכה למצוא את ה-P בשביל לדעת אם זה נכון. כלומר, אני שואלת את עצמי, האם מכל המטריצות ההפיכות שיש, מסדר 2 על 2, האם אפשר לשלוף אחת מהן, P כזו? שכשאני אחשב p-1 ap אני אקבל את d ואז אני אוכל להגיד שd דומה ל-a. מעניין, זה הרבה יותר מסובך מאשר לשלוף d, לחשב, לשלוף p, לחשב פינוס 1, לכפול מטריצות ולקבל מישהו דומה. הפעם זה הפוך, יש לי מטריצה, יש לי עוד אחת ואני רוצה למצוא את ה-p שגורמת לזה שd תהיה דומה ל-a. עכשיו, אולי את זה לא כל כך מסובך היה לפתור, כי בסך הכל מטריצות 2 על 2 זה לא נורא. אבל תחשבו על מטריצות קצת יותר גדולות. למשל, ניקח מטריצות 3 על 3. האם המטריצה A הזאת דומה למטריצה B הזאת? ואם כן, איך מוצאים מטריצה P כזאת? איך נמצא את ה-P שמביאה לכאן, את ה-P שתתאים כאן, אם בכלל קיימת? אה, שאלות ממש מעניינות. אתה סקרן לדעת? אהה, גם אני. לכן כדאי שנצטרף לשיעורים הבאים כדי לענות על כל השאלות האלה ועל עוד הרבה שאלות מאוד מאוד מעניינות שיצוצו. תודה רבה לכם.